שלום וברכה. פרשת השבוע, פרשת וילך. וילך משה וידבר אל כל ישראל ויאמר עליהם, אני כבר הזדקנתי, אני יותר לא יכול לקחת אתכם איתי, לא יוכל להיכנס לארץ ישראל. אבל השבת הזו היא גם שבת שובה. שובה ישראל עד השם אלוקיך. זו השבת שבין ראש השנה ליום הכיפורים. ללא ספק, בראש השנה כולנו נכתבנו לחיים טובים ולשלום. כולנו נכתבנו בכל הבקשות שלנו, לפרנסה, לבריאות. קראנו שערי שמיים, ועדיין יש לנו 10 ימים, 10 ימי תשובה, שהם 10 ימים שנותנים לנו עדיין צ'אנס לתקן לפני גזר הדין ביום הכיפורים. כל יום ויום מחפר כנגד כל ימי השנה, שבת כנגד כל שבתות השנה, גם כן מי שלא שמר שבת, כמו שצריך בדקדוק במהלך השנה, בשבת הזו יותר להקפיד, וזה יביא לו כפרה לכל השבתות של השנה. יום חמישי כנגד כל ימי החמישי של ימי השנה. ורק כך אנחנו נוכל לבוא שמחים ובטוחים שביום הכיפורים אנחנו נגזר לחיים טובים ולשלום. ואז משה רבנו בסוף ימיו, אומר המדרש, הוא כתב 12 ספרי תורה, לכל שבט ושבט כתב ספר תורה, להניח להם ואחד הניח בחיקו, בשביל שיהיה להם לקרוא וללמוד לאחר הסתלקותו. גם מרן הרב עובדיה, זכותו יגן עלינו, שיסתלק מאיתנו, ג' חשבן, זה יום הזיכרון שלו, יום ההילולה שלו, הניח לנו ספרים רבים, חוץ מה שהדפיס, עדיין ספרים שמונחים להדפסה, ובעזרת השם, זוהי המורשת שהוא הניח לנו בלי להמשיך הלאה לדורות הבאים. ומרן הרב עובדיה מביא בשם הבן איש חי, באחד המשלים, הוא רושם שהיה איזה איש אחד, סוחר, שהיה במעשה סוחר של 3 אנשים אדונים, והיה הולך קונה להם ירקות, וכל פעם היה אומר להם משהו ששווה שקל, שווה 2, 10, שווה 20, וגוזר לעצמו איך שומעים את הקופונים, והם לא שמו לב, אבל הרגישו קצת שמשהו לא קשורה. פעם אחת, אחד האנשים בא אומר לו, אני רוצה ללכת איתך לשוק, לראות מה אתה קונה. הוא התחמק, אומר לו, תשמע, אני לא הולך בזמנים שאתה יכול, התחמק והלך בלעדיו. השני מגיע אליו, אומר לו, אני רוצה ללכת איתך, הלך, נצמד אליו, הלך לשוק, בשוק גם כן שם הצליח להרבב אותו מכאן ומכאן, ואמר לו, תסתכל איזה יופי השוק, איזה יופי ירקות, הוא לא שם לב למסחר עצמו, גם שם הצליח לעבוד עליו. אבל הסוחר השלישי, האדון השלישי בא ואומר לו, אני רוצה לבוא ולראות אותך את המסחר, מה אתה קונה, כמה זה שווה, במה אתה מוכר, מה אתה נותן לנו, ואז הוא גילה את הרמאות שלו. אנחנו עכשיו שבת תשובה, מפורסמים שבתות, דרשות, כל אחד ואחד, ללכת לשמוע קצת דברי תורות בשביל להיות מוכנים. אז יש אדם אחד שהיצר עוד משאיר אותו בבית, אומר לו, בשביל מה לך לבוא, חם, אל תבוא ותתקרב. והשני מגיע לבית הכנסת, אבל גם שם היצר אומר לו, תקשיב, לא נוח פה ומתחיל להרבב אותו מחשבות. השלישי ממוקד מטרה, אומר לו, אני רוצה לשמוע את הדרשה, רוצה להבין על מה אתה מדבר שאנחנו באמת לא יכולים להקשיב. ולא רק בזה, יצר עורב לנו בכל פינה ופינה, בכל עניין ועניין. השאלה אם אנחנו מוקדים מטרה ומצליחים להזיז אותו, ורק כך נוכל לבוא ולהיות מוכנים על ידי שבת תשובה הזאת, על ידי הימים הללו, 10 ימי תשובה, להיות מוכנים לקראת יום הדין הגדול והנורא, יום הכיפורים שמתרחש עלינו. יהיה רצון שבעזרת השם כולנו ניכתב לחיים טובים ולשלום, ויגזר לנו רק גזרות טובות, אמן ואמן. שנה טובה ושבת שלום.